ברוכים הבאים לאתגר 5. אני דוד. אחרי שהבנו מהו קיבוץ אופקי, נמשיך לעסוק בו, והפעם נחפש ביטוי אלגברי שמתאר אותו. אז בואו נתחיל. בפעם הקודמת אנחנו ראינו שכאשר יש לי שתי נקודות שנעות על מעגל היחידה, הנקודה C השחורה והנקודה D הכחולה, ואני מתאר את הגובה שלהן, בהתאם לזמן, באמצעות גרפים, הגרף של הנקודה השחורה, זה נותן לי בדיוק את סינוס. וראינו שהגרף הכחול, שמתאר את התנועה של הנקודה הכחולה, הוא למעשה קיבוץ אופקי פי שניים של הגרף השחור. קיבוץ אופקי פי שניים של סינוס. מה שאנחנו נעשה היום, ננסה למצוא ולברר מהו בעצם הביטוי האלגברי שמתאר את הדברים האלה. כלומר, נחפש את הביטוי האלגברי ואחר כך נעשה אותו דבר לגבי קיבוץ אופקי של קוסינוס. ובכן, איך נמצא מהו הביטוי האלגברי של הגרף הכחול? הגרף הכחול פה הוא קיבוץ אופקי פי שניים של הגרף השחור. הגרף השחור הוא סינוס. כדי לתאר לעצמנו מהו הביטוי האלגברי של הגרף הכחול, אני צריך למצוא איזושהי נקודה כלשהי על הגרף הכחול. בחרתי סתם נקודה A כלשהי, יש לה שיעור X, X ושיעור Y, Y. ואני לא יודע על זה כלום. איך בכל זאת אני יכול לדעת משהו על הדבר הזה? באופן מקורי, מאיפה הגיעה לי הנקודה A? היא הרי קיבוץ אופקי של הגרף השחור. היא בעצם באה מהנקודה B אחרי שקיבצתי את הגרף פי שניים. מה יכולה להיות אותה נקודה B? הנקודה B, יש לה קשר כלשהו לנקודה A. כיוון שהכל היה אופקי, שיעור ה-Y חייב להיות אותו Y. הכל זז במקביל לציר ה-X, לכן שיעור ה-Y הוא אותו Y. מה יכול להיות שיעור ה-X? כיוון שזה היה קיבוץ אופקי פי שניים, כיוון שדחסתי את זה פי שניים, אז אם בנקודה A יש לי X, זה מחייב שבנקודה B יהיה לי דאבל X, פעמיים X. ורק כשיש לי פעמיים X ואני מקווץ את זה פי שניים, אני אגיע חזרה ל-X. כל זה אומר לי שאני יכול לדעת מה השיעור הראשון של הנקודה B הוא 2X, והשיעור השני הוא אותו Y כמו בנקודה A. עכשיו, מה יכול להיות Y? על הנקודה B אני יודע שהיא נמצאת על הגרף של סינוס X. אם היא נמצאת על הגרף של סינוס X, בהינתן השיעור הראשון, אני יודע בדיוק מה יהיה השיעור השני. השיעור השני צריך להיות Y, הסינוס של השיעור הראשון. ולכן, אם ה-X הוא 2X בעצם, אז ה-Y הוא הסינוס של 2X. קיבלתי שנקודה B, שתי הקורדנטות שלה, שני השיעורים שלה, 2X, סינוס של 2X. מה קורה עם שיעור ה-Y של הנקודה A? אתם זוכרים שאמרנו שזה בדיוק אותו שיעור Y של הנקודה B. ולכן, זה חייב להיות גם כן סינוס של 2X. כלומר, מה קרה לי? בעצם קיבלתי פה שהנקודה A, השיעור הראשון של ה-X, והשיעור השני שלה, סינוס של 2X. כלומר, הגרף שקיבלתי, הגרף הכחול, הוא בעצם G של X שווה סינוס של 2X. המשמעות של זה, שאם אני לוקח ומקווץ את הגרף השחור פי 2, במקום לקבל את סינוס X, קיבלתי את הסינוס של 2X. מה קורה לגבי קוסינוס? מישהו יכול לדמיין לעצמו איך יראה הגרף של קוסינוס של 3X? זה בעצם אותו גרף של קוסינוס כשדחסנו אותו באופן אופקי פי 3. תחשבו שפשוט הנקודה שמסובבת על המעגל היחידה מסובבת פי 3 יותר מהר. נחפור בזה בהמשך. לסיכום, ראינו שכאשר אנחנו מקבצים את הגרף של הסינוס פי 2, אנחנו מקבלים את סינוס 2X, באופן דומה, נקבל את קוסינוס 3X, כאשר אנחנו מקבצים באופן אופקי את הגרף של קוסינוס. אני דוד פיילכנפלד, נמשיך לחפור בעניינים האלה במפגש הבא. תודה רבה.